חברים, בואו נחכה רגע שכולם יתיישבו. נעים להכיר, קודם כל תודה רבה שבאתם להרצאה. שמי הילד בן דוד, ואני מעבירה הרצאות וסדנאות בארבעה נושאים שתומים בחובם הצלחה של כל אימון, שזה אימון עסקי, מכירות ושירות, אורח חיים, והעצמה ומוטיבציה. והיום אני באה בעצם לדבר איתכם על נושא העצמה, הנושא הרביעי שלי, ושם העצמה, ההרצאה הזה העצמה בחוסן המנטלי, וכיצד הופכים לחץ לדבר חיובי. אני אשאר פה או שאני, כאילו פה עומדים ה... כן? השאלה אם זה יעביר לי אותו פה? זה יעביר לי? כן? אוקיי, פה זה בסדר? בואו נראה. מצוין. יופי. טוב, אז חוסן מנטלי או עמידות נפשית הם מונחים ומתארים יכולת פסיכולוגית חיובית להתמודד מול מצבי דחק ומשבר, להתמודד מול מצבים שבעצם מאתגרים אותנו בחיים. אנשים שהם בעלי חוסן מנטלי הם אנשים בריאים יותר מבחינה פיזית ונפשית, מתפקדים טוב יותר תחת מתח, מתמודדים טוב יותר מול לחץ ואתגרים. ואנשים בעלי חוסן מנטלי הם אנשים שמציבים לעצמם כל פעם מחדש אתגרים, ולא רק שמציבים לעצמם כל פעם מחדש אתגרים, הם לא נתקעים באתגר אחד, אלא גם יש להם מוסר עבודה מאוד גבוה. אלו אנשים שיודעים לעבוד קשה כדי לספק את התוצאה שלהם. אנשים בעלי חוסן מנטלי הם לא רק מסתפקים על אתגרים, הם גם יודעים להתמודד מול אתגרים. הם יודעים לדעת כיצד להתמודד ולדחוק את גבול היכולת שלהם, להתמודד עם שינויים שקורים לנו בדרך, לאמץ סיכונים שקורים כתוצאה מהאתגר שהם הציבו לעצמם, והכי חשוב, הם יודעים לדעת להתמודד מול כל תוצאה באשר היא, בין אם היא טובה ובין אם היא פחות טובה, שזה מאוד חשוב, אבל אנחנו ניגע בזה בהמשך. אוקיי, אז הנושא הראשון שאיתו אנחנו מתחילים זה... אופה, אוי, זה לא ה... זה התבלבל לכם בשקפים, הסדר, איך זה קרה לנו? טוב, בסדר, לא נורא. אז אני אדבר כמובן על... אני מקווה שזה יעלה לי אחר כך. טוב, לא משנה, נסתדר. אוקיי, מהו מודל חוסן מנטלי? אנשים בעלי חוסן מנטלי הם אנשים מאושרים יותר, הם אנשים שהביטחון העצמי שלהם גבוה, סופר גבוה, הם אנשים שיודעים להתמודד מול לחץ, ואלו אנשים בריאים יותר מבחינה נפשית ופיזית. אם חס וחלילה קורה להם איזשהו משבר בריאותי, הם יודעים להתמודד ולצאת עם זה הרבה יותר טוב. וזה כמובן המודל הזה של חוסן מנטלי. מה לעשות? אנחנו בן אדם אחד, והבן אדם האחד הזה לא יכול להתפצל. אני בבוקר הולכת לעבודה, אני מנהלת חיים אישיים, יש לי בן זוג, יש לי בעל, ויש לנו ילדים, ויש עצמי, יש אותי, כילד, כיחידה, כישות. שלושת אלה, אם אחד מהם נפגע, אם עובד בארגון שלכם, לדוגמה, לצורך העניין, עובר איזה משבר לא נעים, עובר איזה משבר זוגי עם האישה שלו. אם האדם הזה לא חזק מבחינה מנטלית, זה ישפיע עליו בקריירה, זה ישפיע עליו על עצמי, וחוזר חלילה. לכן מאוד מאוד חשוב לחזק את כל אחד מהמרכיבים האלה שמכינים חוסן מנטלי, ועליו, ועל כל אלה אנחנו עכשיו הולכים לדבר, והמרכיב הראשון שאני רוצה, הנושא הראשון שלו אני רוצה לדבר, זה אושר. אנחנו נתחיל עם אושר. קודם כל, הבסיס שלנו בבוקר זה כשהשעון שלנו משקיע אותנו לשגרת יום. כמה מאיתנו שיושבים פה קרה לנו שהשעון שלנו משקיע אותנו לשגרת היום שלנו, ולא כיף לנו להתעורר לשגרת היום שלנו. זאת אינדיקציה ראשונה. עכשיו, זה בסדר? זה בסדר שמדי פעם זה קורה. הכל בסדר, בסופו של יום אנחנו נפש אחת, גוף אחד, מדי פעם זה בסדר. אבל ברגע שזה קורה באופן עקבי, שהשעון שלנו משקיע אותנו בבוקר לשגרת היום שלנו ולא כיף לנו להתעורר, אז פה אנחנו צריכים רגע לעצור ולחשוב מי מהשלבים של החיים שלנו מפריע לנו לאותו אושר. האם זאת העבודה? האם זה משהו ביחסים האישיים שלי עם הבן זוג שלי? או האם זה משהו שלי עם עצמי?
ויש לי איזה משפט, אחד המשפטי מוטו, יש לי כמה לכל נושא, משפט אחר שמנווה אותי, אז אחד המשפטים היפים של ג'וסף קמבל אמר, והוא כל כך נכון, תראו אחר כך איך זה מסתדר בהתאם, אם תלכו בעקבות האושר, היקום יפתח בפניכם דלתות, אחד שלפני זה היו חומות. והמשפט הזה כל כך נכון, אנחנו עוד נגיע אליו בהמשך. והדבר הראשון שאני רוצה לספר, זה אנשים שבעלי חוסן מנטלי מתעוררים בבוקר, וכיף להם לשמוע את השעון המעורר שלהם בבוקר, מרגישים אני רוצה להתעורר את העולם. אני קם עכשיו לעבודה, אני מגיע, אני אעשה את זה ואת זה ואת זה, ואני אצליח, ובאמת מצליחים. לכן אנשים בעלי חוסן מנטלי, הם אנשים שיש להם יכולת לבוא ולנהל את הזמן הארגוני שלהם בצורה של פיקס, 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 פיקס. בעוד שאנשים שיש להם מוטיבציה ירודה, שלא כיף להם להתעורר בבוקר ולא בא להם, אז לא יהיה להם חשק לעבוד, הם יעשו רק את זה, ואולי אם בא להם אז הם יעשו את זה. לכן אנחנו מאוד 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 רוצים אנשים מאושרים שיקומו והם ירגישו שהם איזה רוקי כזה. אוקיי, אז הנושא הבא, מאחר ואני קצרה בזמן, אוי ואי, לא הפעלתי לי את הסטופר שלי, אני בדרך כלל מפתיעה. את איתי, בסדר, אני צריכה שיהיה מול העניין שאני אדע, כי אני דברנית מאוד קטנה. תודה. אוקיי, אז ככה, אז הנושא הבא שבעצם חשוב להכיל חוסן מנטלי, זו בריאות. הבריאות שלנו סופר חשובה, והרמב״ם פעם הוציא משפט מאוד מאוד יפה, שבעצם מסכם בצורה מאוד מהממת. מה זה בריאות? בטל רוגזו. יאזן אוכלו וירבה תנועתו. חד משמעית נכון. לא להיות יותר רגועים, שאנחנו נדבר על זה יותר בקטע של הלחץ, שאני אגיע ללחץ, לאזן אוכלו, לשמור תזונה נכונה ופעילות גופנית. לא צריך להיות עכשיו אנשי ברזל או טריאטלטים או משהו כזה, זאת לא הרצאה, אבל כן צריך לשמור על פעילות גופנית, ואני אגע ממש, אני אגע ממש ממש בנקודה, מאחר יש לי זמן מאוד מאוד קצוב, ולכן בחרתי את התחום בריאות של ארגונומיה. ארגונומיה במקום העבודה. ברגע שהעובדים שלנו בארגון ואנחנו יושבים במנח לא נכון, במנח שהוא לא תקין, לאורך זמן, זה יכול חד משמעית לא רק לפגוע, לא רק לפגוע לנו ביציבה, מבחינת פרצי דיסק, בלתי דיסק וכן הלאה, אלא זה גם יכול לפגוע לנו ברמת המוטיבציה. חד משמעית, שלא נדבר על רמת הביטחון העצמי שלנו. ובכוונה בחרתי את התמונה הזו, אמנם הבן אדם הזה פה מחזיק את האגן, אבל שימו לב מה קורה לו בראש. זה בדיוק מה שקורה לו בין הראש לצוואר ומה שמחבר אל חגורת הכתפיים. העידן החדש, חברים, הסמארטפונים, הטאבלטים, המסכים, גורמים לנו היום לשבת במנח הזה. לכן מודעות לישיבה נכונה ויציבה נכונה יכולה לעשות פלאי פלאים לתחושה של האדם. ושימו לב מה שאתם רואים, יש פה אור? טוב, לא נורא. אתם רואים את הימני? הימני זה הוא, וזה מה שקורה בצילום רנטגן לאותו אדם שיושב למטה מול מחברת במקום להרים את המחברת אליו, או מול פלאפון במקום להרים לחילופין את הפלאפון מולו. לכן, כשאתם יושבים מול מסך, מדברים בטלפון, מסתכלים על טאבלט, מסתכלים על המחברת במשרד, תחשבו פעמיים מה אתם עושים לעמוד שדרה הצווארי שלכם. דרך אגב, יש לי, בגלל שהרצאה מאוד קצרה ואני ממשיכה הלאה, יש לי סשן חינמי שאני נותנת טיפים ושלבים איך להתמודד מול ארגונומיה במשרד ובמקום בסביבת עבודה. מי שרוצה יכול להגיע אליי לעמדה, עמדה 8, לסרוק עוד זריז, ואני מעבירה את הכל. לכן אני לא מתעכבת, כי זה לא הנושא. אוקיי, הגענו לנושא הבא. כדי לחזק את החוסן המנטלי שלנו, אנחנו צריכים לדעת להתמודד מול לחץ. אבל לפני שאנחנו מבינים מה זה, שאנחנו אומרים שאנחנו רוצים להתמודד מול לחץ, בואו נבין רגע מה זה לחץ, מהם הסימנים ללחץ, מתי הוא קורה וכן הלאה. כשאנחנו פוגשים אתגר מסוים, מכל סוג שהוא, שוב תזכרו, זה יכול לקרות בכל שלב
יכול להיות בקריירה, יכול להיות באישי, ויכול להיות ביחסים הבין זוגיים. כל דבר שגורם, שאנחנו פוגשים אתגר שהוא מלהיב אותנו, זה יכול להיות שיחה מאוד חשובה לפני מנהל, זה יכול להיות שיחה חשובה של מנהל שצריך לעשות מול העובד שלו, זה יכול להיות פרויקט מאוד גדול שצריך לצאת, שאתם מתארגנים עליו ורוצים אותו וכן הלאה. שהאתגר הזה גורם לכם להתרגש, וההתרגשות הזו זה בעצם לחץ. ומה עם הסימנים שלנו בלחץ? דפיקות הלב שלנו עולות, הופכות למהירות יותר, אנחנו מתנשפים יותר מהר, אפילו אנחנו מזיעים. ומה קורה במצב הזה של לחץ? כלי הדם מתכווצים, בדיוק מאותם הסימנים שציינתי כרגע. וכשכלי הדם מתכווצים, זה מאוד לא בריא להישאר במצב הזה לאורך זמן, שלא נדבר בצורה כרונית, אנשים שסובלים מלחץ בצורה כרונית, זה יכול לעשות את ההבדל המאוד גדול, להישאר בריא לאורך הזמן לעומת מחלות לב בגיל 50, כמו לחץ דם, ניתוח לב וכן, התקף לב, סליחה, וכן הלאה. לכן אנחנו ממש לא רוצים להישאר במצב הזה. ובדרך כלל אנשים שחווים את אותם סימנים של לחץ ונתקלים באתגר, שוב, אנחנו לא יכולים למנע מהם, הסימנים יופיעו. אם פתאום עכשיו בלמתם בפתאומיות כי איזה ילד עם קורקינט קפץ לכם לרכב, זה הבהיל אתכם. הדפיקות לב האלה, הנשימות האלה שאתם מרגישים, זה תסמין של לחץ, זה הסימנים של לחץ. אבל אנשים במקום עבודה שחווים איזשהו אתגר מסוים שגורם להם ללחץ, חווים את זה, התופעות האלה של הסימנים, אז עוד התנשפות, חווים את זה כחרדה. במקום להבין שיש דרך לטפל בזה. אחת הדרכים לטפל בלחץ, ואיך הופכים לחץ לדבר חיובי, זה כשאתם פוגשים את האתגר הזה שעומד מולכם, לא משנה מהו, בין הוא בקריירה, ביחסים, או באופן אישי שלכם עם עצמכם, אתם אומרים, ככה הגוף שלי מכין אותי לאתגר הזה. דפיקות הלב האלו, נהדר, זה מכין אותי לפעולה. הנשימות שאני מתנשפת, לא בעיה. אני מכניסה יותר חמצן למוח. הרי כשאני לוקחת שאיפה, זה O2, זה חמצן שנכנס לי לדם, ובנשיפה אני פולטת את ה-CO2, עדות תחמוץ את הפחמן. אז בעצם אני שומרת ומנקה את הדם שלי, ומעבירה הרבה יותר חמצן למוח. כשאני אומרת את זה לגוף שלי, כך המוטיבציה הזאת וכל המרץ הזה שנכנס לי לגוף מכין אותי להתמודד מול האתגר הזה, אז הגוף שלכם יאמין לכם. וברגע שהגוף שלכם יאמין לכם, אז הוא יעשה גם את השינוי הפיזיולוגי הזה בגוף. וכלי הדם לא יישארו מקובצים כתוצאה מהסימנים האלה, הם בעצם יהפכו להיות רפואיים. וכשכלי הדם רפואיים, זה המצב הבריא להיות, ולא כשהם מקובצים. והנושא הבא שבעצם חשוב ומחזק לי את החוסן מנטלי, זה ביטחון עצמי. אנשים בעלי ביטחון עצמי, אלו אנשים שיודעים להציב לעצמם אתגרים, ולא רק שהם יודעים להציב לעצמם אתגרים, הם יש להם מוסר עבודה מאוד גבוה, הם יודעים שצריכים לעבוד מאוד קשה ולספק תוצאות עבור האתגרים שמציבים לעצמם. ולא רק שהם יש, אני שימו לב, אני אמרתי אתגרים, אנשים בעלי ביטחון עצמי לא מסתפקים באתגר אחד, הם כל הזמן רוצים אתגרים, הם כל הזמן רוצים לחדש את עצמם. והם יודעים לעבוד ולתפקד במקביל. כשמציבים לנו אתגר, אנחנו צריכים לדעת להתמודד מול השינויים שאנחנו יוצרים לנו בדרך. ומול מצבים שאפילו מסכנים אותנו. ואנחנו צריכים לדעת להתמודד מול תוצאה. והנושא הראשון שאיתו אני רוצה להתחיל זה התמדה. מה זה התמדה? במילים אחרות, חזרה, חזרה, חזרה. ככל שאני אחזור יותר על המיומנות הזו, ככה אני אצליח יותר. מאוד פשוט, simple as is. ברוס לי אמר פעם משפט מאוד מאוד חכם, אתם כולכם בגיל של ברוס לי, נכון? אני לא עתיקה כזאת. ברוס לי אמר פעם משפט מאוד מאוד חכם. אני לא מפחד מאדם שיתאמן 10,000 בעיטות, אלא אני מפחד, 10,000 בעיטות פעם אחת, אלא אני מפחד מאדם שיתאמן פעם אחת בעיטה, 10,000 פעמים. תחשבו על זה, זה משפט עוצמתי, הוא כל כך נכון ומתקשר להתמדה. לפני כמה שנים, לפני לדעתי 4 שנים, 2019, הייתי פה יועצת מחירות של כפר המכביה.
במשך שנה הייתי יועצת המחירות שלהם. כמה שזה נשמע מוזר, אבל יש להם כל כך הרבה מערכות ומערכת מחשוב שונה לחלוטין. כל מערכת עובדת מול המערכת מחשוב שלה. לא הבנתי את זה. לכן דאגתי עצמם להחליף מערכת מחשוב שמאגדת את כולם, כי המחלקה של המחירות צריכה לדעת מה קורה עם המחלקה של השירות וכן הלאה עם כל שאר המחלקות, והם לא ידעו את זה. הם הבינו את זה, הם הסכימו והם עשו, אבל מה, היה לחץ מאוד מאוד גדול. איך אני אתפקד את המערכת? איך אני נכנס לפה? אמרתי להם, פשוט. חזרה, חזרה, חזרה. לרשום את השלבים ופשוט להיכנס שלב אחרי שלב, מספר פעמים, אחר כך בכלל תשכחו שזו הייתה בעיה עבורכם. הנושא השני, דיבור עצמי. לכולנו יש דיבור עצמי בראש. השאלה היא איזה דיבור אנחנו מכניסים לנו בראש. האם הוא טוב או לא טוב? האם אני אומרת לעצמי, אוי, אני לא יכולה לדבר עכשיו ולעשות את השיחה הזאת עם הבוס שלי, זה לא, זה גדול עליי. אוי, אני לא יכולה ללכת לאתגר הזה. אוי, אני לא יכולה להיכנס עכשיו להרצאה. אין דבר כזה אצל אנשים בעלי ביטחון עצמי, הם לא מקבלים את המילה לא יכול. הכל אצלהם זה רק אני יכול. לא קיים אצלהם בלקסיקון לא יכול. דבר נוסף שאנשים בעלי ביטחון עצמי צריכים זה תעוזה. אנשים בעלי ביטחון עצמי הם בעלי תעוזה, נחישות ודבקות במטרה. זוכרים שאמרתי לכם שאנשים בעלי... איזה 10 דקות, אוי ובוי. אנשים בעלי ביטחון עצמי הם אנשים, אני מנסה לתקתק את זה, הם אנשים שצריכים לדבוק במטרה והם מתמודדו עם כל תוצאה באשר היא, בין אם היא נכשלת ובין אם היא לא נכשלת, בין אם היא הצלחה. לכן התעוזה היא מאוד מאוד חשובה. נסו רגע ולחשוב כמה פעמים, סליחה חברים, נועה, כמה פעמים עצרנו מפחד מכישלון, כמה פעמים אנשים בארגון שלכם בעצם עצרו אחרי שהם קיבלו איזה פעם, פעמיים, לא. זה יכול בעצם למנוע מאדם להצליח ולהגיע להישגים כתוצאה מזה שהביטחון העצמי שלו נמוך. לכן, האנשים האלה שיש להם פיתוח, והפוך, האנשים שיש להם ביטחון עצמי, שהם מאוד מאוד בטוחים מעצמם, ויש להם איזה רעיון בראש, והם רוצים לקדם אותו, והם באים למנהל שלכם בארגון, והארגון, חברים, זה נורא, נורא מפריע, תודה. והם באים למנהל שלהם בארגון, והוא אומר, תקשיבי, אותו עובד אומר למנהל, יש לי את הרעיון הזה והזה, המנהל שלו לא מקבל אותו. אנשים שהם בעלי ביטחון עצמי, ימשיכו הלאה. הם יעזבו את הארגון, ואם צריך, הם יעזבו 10 ארגונים עד שהם ייצאו את הארגון שיאמין בפיתוח שלהם. בואו נסתכל רגע על אנשים בהיסטוריה שעשו את ההיסטוריה שלנו. ג'יי קיי רולינג, למשל, סופרת של הארי פוטר, כתבה ספר, אם חד הורית, התקיימה מקצבי סעד, אצלנו קוראים לזה ביטוח לאומי או משהו כזה, בקושי שקל הנשמה היה לה לקיים את עצמה, כתבה איזה סיפור מאוד נחמד, איזה ספר חמוד, אמרה, הוא תותח, הוא הולך להצליח, הלכה להוצאה לאור, קיבלה לא. הלכה להוצאה לאור השנייה השלישית, קיבלה גם לא. אתה חושב, אוקיי, בהוצאה לאור מספר 9-10, היא תגיד לעצמה, אוקיי, אולי אני לא סופרת, אבל לא. היא ראתה את עצמה, היא ראתה את זה קורה. אין אצלה לא יכול, זה היה אצלה רק אני יכולה. עד שהגיעה להוצאה לאור מספר 13, שנתנה לה את פריצת הדרך הגדולה שלה. וולט דיסני פוטר מעבודתו בטענה שהוא היה לא מקצועי. זה מטורף, כמובן לפני שהוא הפך להיות וולט דיסני, כן? הכנה מנטלית, הכנה מנטלית ודמיון מודרך. זה מאוד חשוב וזה חלק אינטגרלי מביטחון עצמי. אנשים שעומדים לפני אתגר מסוים רואים את ההצלחה הזאת קורית להם בראש, עוד לפני שהיא קורית. הם רואים את הדרך והם רואים את התהליך. זה פשוט לראות את כל זה קורה בראש. ודוגמה נוספת היא לדמיון דרך והכנה מנטלית, זה כדי להעצים ולבנות את הביטחון העצמי, המלצה שלי זה בעצם שיהיה לכם, זוכרים שאמרתי יש קריירה, יחסים ועצמי, וזוכרים שבאותו שעון של הבוקר, אז גילוי נאות, לפני 14 שנים בערך, אם אני לא טועה, שהייתי בת 32, שהשעון שלי בבוקר, זוכר ששמתי לכם את השעון, השכים אותי לשגרת יום עבודה שלי, ולא היה כיף להתעורר לשגרת היום, בכללי. לא הבנתי מה, אהבתי מאוד את העבודה.
לא, שלא תבינו נכון, אהבתי את היחסים, הכל בסדר. אבל משהו הפריע לי, וכשהמשהו הזה הפריע לי, וזה לא היה חד פעמי, זה לא היה משהו נקודתי, זה נמשך ונמשך, וזה היה בצורה קונסיסטנטית, הבנתי, אוקיי, אני צריכה לעשות את השינוי. לא ידעתי מה, אבל זה היה ברור לי לחלוטין שאני צריכה לעשות את השינוי. ואז נחשפתי ממש במקרה לטריאטלון. טריאטלון, מי שלא יודע, זה 1.5 קילומטר שחייה, 40 קילומטר אופניים ועוד 10 קילומטר ריצה. אני הייתי המאמנת של עצמי והתזונאית של עצמי, ותוך שנה זכיתי באליפות ישראל בדואטלון, ובהמשך גם הפכתי להיות אשת ברזל, שהאתגר היותר גדול היה באיש ברזל, כי כל השנים אני אימנתי את עצמי, אני הייתי המאמנת של עצמי, אבל בגלל שבחרתי 1.5 חודש לפני התחרות, אז בעצם לא היה לי ניסיון, אז בעצם פניתי לחבר מאוד קרוב שלי שיעזור לי בעצם להכין את עצמי 1.5 חודש לפני, שמעולם לא רצתי מרתון, והפעם הראשונה שאני ארוץ מרתון הייתה בתחרות, ואז היה ערוץ 22, זוכרים פעם שהיה ערוץ 22, אז שכו יצא לצילום, ובעצם זה צולם שם. אז דרך אגב, איש ברזל, למי שלא יודע, זה קצת יותר מטריאטלון אולימפי, קצת בהרצה. 3.8 קילומטר שחייה, 180 קילומטרים אופניים, רכיבה. תחשבו, 180 זה כמו נסיעה מפה לקריית שמונה, רק על אופניים, ועוד מרתון ריצה. כל זה בתחרות אחת, זינקתי ב6:30 בבוקר, ובואו נראה מה היה. 2:30 של סרטון. אף פעם לא התרגשתי ככה לפני תחרות. חודש וחצי לכל היותר, ושאלה אותי אם יכולה לסיים תחרות הזו של הישראל, שזה נחשב לאחד התחרויות הקשות בעולם. אני אגיד לך את האמת, פרק זמן כל כך קצר וכמעט בלתי אפשרי. אין ספק שהמקרה של הילד הוא מקרה נדיר ביותר וחריג. רק הילד בן דוד יכולה להגיע לעשות את הישראל על מקצה המלא, להחליט שהיא עושה עוד 1.5 חודש לפני ולהתבסס על רוב האימונים שלה, שהיא מתבססים על אימוני חדר כושר, שזה אומר לרכוב על אופני ספינינג, לרוץ על מסילה ולשחות בבריכה. אני לא יודעת אם אני אוכל לרוץ אחרי את המרתון, כי מעולם לא רצתי מרתון. אני לא יודעת מה היו התחושות שלי, אני לא יודעת איך אני אתנהל נכון מבחינת תזונה, אני הולכת לקבל את ההנחיות, אבל אני לא יודעת איך הגוף שלי יגיב, כי הפעם הראשונה שאני הולכת לעשות איש ברזל, והפעם הראשונה שאני הולכת לעשות מרתון וכל המסביב, זה באיסטרומן. זה הולכת להיות אדימה אחת גדולה. אין לי מושג איך התחרות הזו, אני יודעת איך היא הולכת להתחיל, ואין לי מושג איך היא הולכת להסתיים. תפילות? 180 קילומטר שמשתווים ל-200 עד 220 פלוס 42 ריצה ש12 מתוכם ירידה. זאת אומרת, זה היה הכל מהכל פעם ראשונה ועוד השילוב של הכל יחד. והתוצאה, וואלה בריאות הוציאו עליי כתבה שהגעתי מקום ראשון, קטגוריה, לא בכללי, רביעית בכללי. מבחינתי לסיים את האתגר הזה בזמן כל כך קצר, אני הייתי נורא מוטרדת מהמרתון, כי אף פעם לא רצתי מרתון, זה הפעם הראשונה שרצתי מרתון היה שם. אז מבחינתי לסיים את האתגר זה היה מטורף, אז זה שהגעתי למקום הראשון בכלל היה בונוס מבחינתי, ואני יכולה לומר לכם באופן חד משמעי, אם אני לא הייתי מבינה שמשהו בי, זוכרים שתזכרו את הפירמידה הזאת שהראיתי לכם, זה קריירה, יחסים ועצמי, אחד לאחד, לא אחד יותר ולא אחד פחות, אנחנו גוף אחד,
נפש אחת. אחד משפיע על השני. אם אני הייתי חושבת שהמקום עבודה שלי עושה לי לא טוב, ואני לא מאושרת ולא כיף לי להתעורר לשגרת יום עבודה שלי, אני הייתי מחליפה את מקום העבודה שלי, סתם. מקום עבודה שאהבתי, ובכלל הייתי מבינה שזה קשר בעצמי. וברגע שהבנתי שמשהו בי, אני צריכה להעצים את עצמי, את הילד, לא עבודה, עבודה אני הולכת, אני עובדת, ברוך השם, מרוויחה, הכל בסדר. משהו בהילד היה חסר, הרגשתי שאני מתפקדת על אוטומט. כשאני יוצאת, הולכת, עובדת, עושה מה שצריך לעשות בעבודה, חוזרת, הולכת לפה, בעוד ביתה, משלמת את השלומים, סוף חודש, שכר דירה, ארנונה, ועד כזה, להחזיק רכב. לא צריך לספר לכם מה זה היום לקלקל את עצמנו. וכשהבנתי שאני מעצימה את עצמי, זה נתן לי בוסט מטורף והמשכתי את הכל כרגיל, as is. ולכן גם הלוגו שלי בהשראת האיש ברזל, אם תשימו לב את הלוגו, גם הוא בחסות נמצא. כמובן השם האות הראשונה של השם, מרוב שהתחרות הזו, אמנם התחרות הסתיימה, הקילומטרים של התחרות הסתיימו מזמן, אבל התחרות הזו, הדרך הזו, עדיין צועדת בתוכי. אני מרגישה שהיא ממש חקוקה בתוכי וזה עושה את ההבדל. אני לא, זו לא הרצאה לכו תהיו אנשי ברזל או טריאטלטים או תרוצו מרתון, למרות שאין שום דבר רע בזה, להפך אני כן ממליצה כדאי לכם, אבל זה לא המסר של ההרצאה. אני רוצה שתדעו שאתם צריכים לעשות איזשהו משהו כזה בשבילכם, בין אם זה חוג גיטרה, בין אם זה ריקודי עם, בין אם זה ללכת חוג ציור או משהו כזה, כל אחד והסשן שלו. ופה, בדרך אגב, התמונה שוואלה בריאות בחרו לשים, זה לא התמונה של האיש ברזל, זה תמונה מניצחון אחר שלי, כי כל תחרות הייתי מגיעה מקום כללי וקטגוריה, אז שמו מאחד הניצחון שלי בתחרות של חיפה, ופה ערוץ הספורט מראיין אותי לקו זינוק, תמיד היו את הניצחונות והרעיונות, וזה היה מאוד מאוד כיף. אוקיי, חברים, הנושא הבא הוא הנושא האחרון, איתו אני אסיים. והנושא הבא זה בעצם אני רוצה לחזור ללחץ. ובעצם לחץ, יש לו תופעה נוספת, השפעה נוספת של לחץ עושה לנו על הגוף. והלחץ הופך אותנו להיות חברותיים יותר. כן, כן, מה שאתם שומעים, לחץ הופך אותנו להיות חברותיים יותר. עכשיו אני שואלת, חברים, אני שומעת, תיפור, בבקשה, אנחנו תכף מסיימים. עכשיו, השאלה אני שואלת, איך בדיוק לחץ הופך אותנו לחברותיים יותר? ובכן, מדובר בהורמון אחד חמוד, שקוראים לו אוקסיטוצין, והאוקסיטוצין הזה שקיים לנו בגוף, הוא זה שדוחק בנו למגע וקשר אנושי. אוקסיטוצין זהו הורמון לחץ, הורמון עצבי, והוא מכוונן את האינסטינקטים החברתיים שלנו. וברגע שאתם פוגשים אתגר מסוים, כמו שדיברנו בתחילת ההרצאה, מכל סוג שהוא, אתם צריכים לדבר עם הבוס, אתם צריכים לדבר עם עובדי, יש לכם אתגר מאוד גדול, רבתם עם הבן זוג, מישהו קפץ לכם לכביש, ניבטתם, כל סוג שהוא. ברגע שאתם נפגשים עם לחץ ועם הסימנים של לחץ, אני חוזרת על הסימנים, דפיקות הלב שלנו הופכות להיות מהירות יותר. ההתנשפות שלנו הופכת להיות מהירה יותר. לפעמים אנחנו אפילו מזיעים. במצב הזה של לחץ, כלי הדם מתכווצים. זו תופעה טבעית של הגוף. וברגע שיש לנו לחץ וכלי הדם שלנו מתכווצים, זה מצב מאוד מאוד לא בריא להיות בו לאורך הזמן. זה בדיוק מה שקורה לנו שאנדרנלין, הסימנים של לחץ, זה בדיוק מה שקורה לנו בגוף שאנדרנלין מופרש בגוף שלנו בעת לחץ. לכן, שאנחנו נתקלים באתגר הזה של הלחץ, אנחנו חייבים לשנות את הגישה הזאת שלנו מבפנים, כמו זוכרים, כמו שאמרתי בהתחלה, שהגוף שלנו יאמין. אז איך האוקסיטוצין הזה עושה את זה ואיך הוא הופך אותנו לחברותיים? כשאתם פוגשים לחץ והסימנים של הלחץ מגיעים, פיקות הלב, מתנשפים, כלי דם מתכווצים, ההורמון הזה, הורמון הלחץ, בלוטת יותר את המוח מפרישה אותו בכמויות בעת לחץ. כלומר, בלחץ
ההורמון הזה מופרש בכמויות. וכשההורמון הזה מופרש שוב, כמו שאנדרנלין מופרש בגוף שלנו בעת לחץ, זו תגובה ביולוגית. ואז כשהוא מופרש לנו בגוף ומקבץ לנו את כלי הדם, הוא דוחק בנו למגע האנושי, לקשר האנושי. הוא דוחק בנו לספר לאנשים מה קרה לנו. זה האוקסיטוצין. וברגע שהוא דוחק בנו לספר למישהו מה קרה לנו, ואפילו לקבל חיבוק, זאת ההשפעה של האוקסיטוצין. וברגע שאתם מקבלים תמיכה מאחרים, אז ההשפעה של האוקסיטוצין מתחילה לעבוד. כלי הדם שהתכווצו מתופעת הלחץ נהיים רפואיים. אבל השפעה טובה יותר שיש לאוקסיטוצין היא על הלב. הלב שלנו ברגע שההורמון הזה מופרש, הוא עוזר לחדש את תאי הלב שנהרסו כתוצאה מהלחץ הזה, שיצרו לנו נזקים בתאים של הלב. במילים אחרות, ההורמון הזה מחזק לנו את הלב. לכן, בפעם הבאה שאתם פוגשים לחץ מכל סוג שהוא, דרך אגב, זה עובד both ways, זה עובד בשני הכיוונים. גם כשאתם פוגשים אדם שהוא בלחץ ואתם רואים שהוא נסער, ואתם עוברים לו לעבור את האירוע ואתם מרגיעים אותו ואתם תומכים בו ואתם מקשיבים לו ואתם אפילו מחבקים אותו, אז גם אצלכם מופרש האוקסיטוצין. כלומר, גם כשאתם מבקשים עזרה במתח, וגם כשאתם מעניקים עזרה לאדם במתח, האוקסיטוצין הזה מופרש. וכשהוא מופרש, הוא מרפא לכם את תאי הלב שניזוקו מאותו לחץ. כלומר, מה אנחנו מבינים? שיש לנו בגוף מנגנון לעמידות בפני לחץ. והמנגנון הזה הוא הקשר האנושי. לכן, בפעם הבאה שאתם פוגשים אתגר מסוים שגורם לכם לכעוס, להתעצבן ולהיות בלחץ ודפיקות הלב, תזכרו שאתם לא צריכים לעבור את זה לבד. תודה רבה. כשרוצה, אני גם יש לי פה עמדה, אני אשמח לשוחח איתכם. תודה רבה.